יודעת אם אתם רואים, אבל תכף היא נופלת. הנה היא פה למעלה. היא תכף נופלת. שי הראשון שיפול. עם עוד בחורה שאמרה לי, למה את לא עולה? בואי, עשיתי את זה כבר פעם שנייה. וכולם פחדת והתפללה לאלוהים לפני שהיא עלתה. אז הנה, תראו איך היא נופלת. שי אמיץ, שאין דברים כאלה, באמת, אני מחזיקה ממנו חבל הזמן. הנה, תראו איך היא נופלת. עלות לה, אני נעלמה. והיא חזרה. יש פה רכבת הרים ששי עשה מקודם, שהיא נופלת מתחת לקרקע. תקשיבו, זה הזוי, באמת זה הזוי.